והכל מתחיל מזריקה לא טובה של גריי. זה לא רק האחוזים הנמוכים, גם הזריקות צריכות להיות הרבה יותר טובות. סבלנות. עוברים לג'ונסון. את הכדורים החוזרים, מה מעבר בדיוק. למה שאומר כאן ג'ונסון? אז התחלתי להגיד, אתה יודע, אבל היינו קצת בלחץ עם הרעיון שלו. מנקו מנסה שלשה משלו, חזק מדי. ג'ונסון שם לכדור חוזר. והנה הסיומת. קאבי תל אביב עם 6 מ-9 מהשדה. וכבר ביתרון 7. בולון עם הניסיון הזה. הולכים פנימה עכשיו. ג'ונסון עושה את התנועה, הוא מקבל אסיסט נהדר מאוגדן. מנצל שם טעות של בלייזר. קדימה, משחקים כדורסל עכשיו, פניני מרחוק. יש לו נקודות, זה גם עבירה של עוז בלייזר. כן, אז אתה יודע, כשאין ביניהם... פה הוא אמר, אני לא יכול לשחק סחור וסחור, ללכת סחור וסחור, אני ארים זריקה. מולטיבר תולומר, מחליט את זה עכשיו לג'ונסון על וויליאמס. ניני מנסה לעבור איתי תרדיב, לוקח עליו זריקה וקולע על אוטומט גיא ניני. שים לב, מנסה לעבור אותו, לא מצליח, אז נותן את הסטפ בק והשלושה השנייה נסגר. חייב לחסום, 3 שניות לזרוק עם השלושה, בום! סל ענק שלו, פחות משתי שניות לסיום ה-24. שש הפרש לחולו. שים לב את קייזר לא חוסם, הוא... גולש פנימה, לניב נשגב אין ברירה אלא להרים את השלשה ולקלוע, פשוט תענוג לראות שחקן כמו ניב. חולה מתחילה לחתור, הנה רגלה. לא צריך חסימה, הוא מול גבוה. לוקח את זה על וויליאמס, וקולע! בקור רוח! עבירות, לא עבירות, 3 שלשות יש כבר לג'ו רגלן.